יש סבירות גבוהה שלא שמעתם שלישראל יש אלופת עולם באגרוף. הגר פיינר זכתה בסוף השבוע באליפות העולם באגרוף במשקל זבוב. בגרמניה מבקשים ממנה ברחוב חתימות, בארץ איש לא שמע על זה. ציון אנוס על סיפורה של מתאגרפת ישראלית. בגרמניה עושים להגר פיינר הרבה מאוד כבוד. אגרוף נשים הוא ספורט מפותח מאוד שם, ומי שמגיע לתואר אלופת העולם היא פשוט כוכבת. על הגר כתבו בעיתונים, ביקשו ממנה חתימות, עלו שלטים גדולים ברחובות פרנקפורט. בכל זאת, מדובר במתאגרפת הטובה בעולם במשקל זבוב. האישה שזכתה בחגורת האליפות הנחשקת כל כך. איפה את שומרת את חגורת האליפות עכשיו? כרגע, לידי, במיטה. זאת אומרת, זה יותר בטוח מכספת, אף אחד לא ינסה להתפתח איתה. לידי, כן, קרוב לעין. אבל אחרי כל החגיגות האלה היא חוזרת הביתה לארץ, למקום שאף אחד לא יודע מי היא. אליפת עולם, סליחה, זה אימון טוב. פגשנו לראשונה לפני שנתיים, בחורה שעברה ילדות קשה בצל אבא שתלטן במשפחה מפורקת. ומצאה נחמה כאן במכון האגרוף של רענן טל. להיות במקום של כואב לי, או שקשה לי, או שאני סובלת, זה הייתה הסביבה הטבעית שלי. בוא נגיד, שם הרגשתי בסדר. זה מצחיק, אשכרה לחטוף פיזית, מכות, כאילו פיזית, זה... עוד יותר, זה ללכת עם זה עד סוף. שש שעות של אימונים, שבעה ימים בשבוע, כולם כמובן מול גברים, כי בארץ אין כמעט מתאגרפות. תוך שנים מעטות, הגר הפכה לאחת הטובות בעולם במשקל זבוב עד 51 קילוגרם. וכך הגיעה הזמנה להתחרות על התואר הכי חשוב, אלופת העולם. קרבות אליפות העולם נערכים תמיד בגרמניה, אלפי צופים מגיעים שם לתחרויות אגרוף נשים, מאות אלפים עוקבים אחרי השידורים הישירים בטלוויזיה. הגר קיבלה כמה הזדמנויות לאליפות, למעשה שש פעמים היא ניסתה, אבל תמיד התואר הנכסף הלך ליריבה. בפרנקפורט לפני ארבעה ימים הגר ידעה, אחרי עשר שנים של אימונים, זו ההזדמנות האחרונה. אתה מחכה לזה כל כך הרבה זמן, והיה לי כל כך הרבה פעמים שהרגשתי שאני יודעת שמגיע לי וזה לא הגיע, ופתאום זה עליי. זהו עכשיו או לעולם לא, וזה היה. הגר כמובן במכנסיים הכחולים לבנים, היריבה שלה היא אוקסנה רומנובה מאוקראינה, צעירה נמרצת וחזקה. הקרב בסיבובים הראשונים שקול, אבל לאט לאט הניסיון של הגר מכריע. בסיבוב השישי רומנובה חוטפת מכה חזקה, פצע נפער בראשה. השופט מחליט להפסיק את הקרב וקובע נוקאוט טכני. רציתי מילה מהפה. התרגשתי יותר מדי. זה מדהים, זה... תראה, אתה עובד פיזית ומנטלית כל כך הרבה שנים, כל כך קשה. כל חייך מוקדשים לזה. והסיכויים כל כך קטנים, זה מדהים כשזה קורה. מדהים. וזה שווה הכל. באמת שזה שווה הכל. לשים לעצמך המטרה, זה מה שאני רוצה להיות, ולא לוותר עד שזה מגיע, וזה מגיע. רואים את החגורה? כן. אז יום שבת זכיתי באליפות עולם. אבל כשאלופת העולם הטריה חזרה לארץ, רק החניכים שלה בחוג לאומנויות לחימה ידעו על ההישג. אתם יכולים להגיד עכשיו שאתם מתעניינים אצל אלופת עולם? זה לא עשוי מזהב. זה ציפוי. זה ציפוי, זה צבע.
נורא חבל שפה אין לי כמעט קהל, ואף אחד לא מכיר אותי, ואף אחד לא יודע, ואף אחד לא יודע בכלל שיש לי את החבורה הזאת ושיש לי אליפות עולם. פה בישראל זה לא שווה כלום. זה לא שווה כלום. בענן, המאמן של האלופה, רוצה שהיא תהגר לגרמניה, תממש שם את ההצלחה. חבל לפספס את הקריירה של הגר על מדינת ישראל פה, שהיא תעשה פה קרבות קטנים במתנס ביפו, ותבוא לעשות ספונג'ה במכון כי היא צריכה להרוויח כסף. אני לא רוצה, אני מפה. אני אוהבת את החברים שלי מפה, אני אוהבת את המכון פה, אני מישראל. זה האופי שהפך את הגר לאלופה, לא לוותר, להמשיך להילחם כנגד כל הסיכויים. המשימה לגרום לנו להתעניין בה באגרוף, להשיג ספונסר כדי להמשיך לייצג את המדינה. המשימה הזו תהיה קשה יותר מזכייה באליפות העולם. מקווה שעזרנו במשהו. עכשיו כדורסל, לא NBA, לא יורו.